לרוזה כהן יש בעיה. חסרות לה כמה שעות ביום וכמה ימים בשבוע כדי להספיק לעשות כל מה שהיא רוצה. ובכל זאת, אחרי שלא הפסקתי לנדנד לה בטלפון, היא הצליחה למצוא כמה דקות בשביל לשוחח איתי קצת על האובססיה שלה לבדים, על פיסול בעיסות נייר, וגם קצת על החיים. רוזה, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? מצוין. אז אנחנו נמצאות עכשיו בבית שלך, וכל החפצי אומנות כאן, הבובות, זה לא כל כך שגרתי. תספרי לי קצת מאיפה זה הגיע. מאיפה זה הגיע? אהבתי ליופי, לדברים יפים. עשיתי בובות, עכשיו אני עושה עיסת נייר. את מכינה את כל הבובות? 99% הכנתי. ועכשיו אני עסוקה בעיסת נייר, ואני עסוקה בתפירה בעיקר. מתי האהבה הזאת שלך לבדים התחילה? כל הזמן. כל הזמן. אני התחלתי עם שמלות קלה. הייתי חולמת רק על התחרות. כשירדתי מזה, התחלתי לחלום על בדים. אחד אחרי השני. את סיפרת לי מקודם פשוט שכשאת נוסעת לטייל בחוץ לארץ... אני קונה רק בדים. לא קונה בגדים, לא קונה נעליים. זהו, אני כבחור... כלום, אני קונה בדים. אני רואה בד יפה, אפילו שאני לא צריכה, אני חייבת לקנות, אני לא מתאפקת. איזה יופי, והחלטת להעביר את האהבה הזאת שלך וגם ללמד אחרים, נכון? יש לך סדנאות. יש לי סדנאות, ובסדנה אני עושה טלאים, ציור, וגם קצת עיסת נייר, כל מיני, לפי דרישה. מאיפה הכישרון הזה הגיע? אני, כשהייתי ילדה, למדתי בבית ספר לאומנות. ואז רציתי בית ספר אומנות, ומשם זה המשיך. מה התחלת בכלל בבית ספר? בבית ספר למדתי תפירה, ציור, כלכלת בית, כובע, הכל, כל מה שבחורה צריכה. ומשם זה נמשך. וכל מה שאת עושה, את עושה פה? אני עושה לא בתוך הבית, יש לי בחצר גלריה, שאני שם גם תופרת וגם מוכרת, ויש לי מלא דברים יפים שאני מציגה אותם, ובאים לקוחות לגלריה, לא בתוך הבית. אז בואי תראי לי את הגלריה. בואי נראה. בבקשה. So look, see the days, the endless colored ways. Go play the game that you learned from the morning. רוזה, אז זאת החנות. זאת החנות שאני מציגה את העבודות שלי. אני רואה שכל העבודות מלאות בפרחים. בעיקר אצלי זה שושנים. אני נוסעת לשווקים ואני קונה כל מה שקשור בשושנים, בדים עתיקים, דברים שונים מה שלא מוכרים בארץ. אז גם הכרית הזאת זאת עבודת יד? הכרית הזאת עבודת יד, גובלן, שאני מאוד אוהבת עבודות יד. אם את רואה פה, הכל עבודת יד. והסגנון זה רומנטי, שושנים זה מסמר רומנטי. מה ההשראה שלך? מאיפה את שואבת את ההשראה? השראה, קודם כל אני רואה המון טלוויזיה, נוסעת הרבה, וחוברות, מגזינים אני אוהבת, ואני קונה מגזינים בעיקר איפה שיש שושנים, של מעצבים גדולים, ואז משם אני מקבלת השראה. כמה זמן לוקח באמת להכין כל דבר? זה לוקח הרבה זמן, במיוחד מפה כזו. אני עובדת עליה יום שלם, עד שאני מוצאת... מה התהליך עבודה? תספרי לי. התהליך עבודה זה מתחיל מהאמצע, אחר כך להתחיל לחפש את הבדים, לשלב, מתאים, לא מתאים, להפוך את כל המתפרה, וכדי להתאים את הבדים, את השלבים. וכל פעם אני קונה, ושיהיה לי שאני לא אתקע. ותמיד שאני אוכל לעשות דברים שונים לגמרי. שכמה שכל דבר שונה מהשני, והכל יש את המוטיב הפרחוני שחוזר על עצמו. בכל דבר חייב להיות שושנים. שושנים זה אני, מה אני אגיד לך? שושנים זה את. רוזה שושנה כהן. רוזה. So look, see the sights, the endless summer nights. Go play the game that you learned from the morning. בעולם מתועש כשלנו, בו מכונות ממוחשבות מחליפות בני אדם,
יפה לראות אומנות שבאה מהלב ונעשית ביד.